We're honoring the memory of George Noble, who died 14 November 1917 in Rehovot. אז אנחנו עומדים ליד הקבר של ג'ורג' נובל, 3299 טרופר, חייל אוסטרלי. ב-14 בנובמבר 1917, האוסטרלים משחררים את רחובות מידי הטורקים. ומשה סמילנסקי מתאר את זה, נהרגו שני חיילים אוסטרלים ובזה תמה המלחמה. וכיוון שאני יודעת שאת החיילים לא החזירו הביתה, שיארתי שהם קבורים באיזשהו מקום, והמשפחה בוודאות לא הגיעה לקבר, כי מאוסטרליה זה רחוק וקשה, ומצאתי בארכיונים את השמות שלהם, את תעודת הקבורה. הם היו נוצרים, ולמרות הכל נקברו בבית הקברות היהודי, בטקס נוצרי מלא, עם צלב, עם כומר. איך הם נהרגו? כאן שמתי צילום של המקום, הם נהרגו ביקב, בזמן שהם משקים את הסוסים שלהם, ובמסמכים של הצלב האדום, חיילים כותבים למשפחה שהם נהרגו במכה אחת, זאת אומרת, הם לא סבלו, שזה סוג של נחמה למשפחה. עכשיו, כתבתי על זה, כתבו על זה, ובעיתון אנגלי, באנגלית כתבו 322 ג'ורג' נובל. ניסיתי למצוא את המשפחות כדי להגיד להם שאני מניחה זר על קברם. עוד דקה נגיד ממה אני מניחה את הזר. מניחה זר על קברם, אבל הארכיון לא הצליח למצוא את המשפחות. ויום אחד אני מקבלת אימייל שאומר, זה מאוד מרגש אותי שמישהו זר מניח זר על קברו של האח הצעיר של סבא שלי, שנהרג בזמן שהוא היה בן 19. אף אחד מבני משפחתנו לא הגיע. אני בן 70, אני כבר לא אגיע. אז אמרתי לו, בוא תכתוב לי מה שאתה רוצה, ואני אניח זר בשמך, ולכן יש כאן שני זרים. אני לא קונה זר בחנות, ואני לא מביאה זר עגול של העירייה, אלא אני הולכת וכותפת גרבילאות חסונות, ואני מביאה בוגונביליה מהמקום שבו הם נהרגו, ולכן הזרים האלה הם הרבה יותר מבחינתי משמעותיים. נגיד שכשהחיילים האלה חוזרים, לא חוזרים הביתה, המשפחה מקבלת קופסה עם החפצים שלהם, ובין החפצים של ג'ורג' נובל, מעבר לעובדה כובע, מכתב, חולצה וכו', נמצא בסוף כפתור אחד, שאותי זה מאוד ריגש, כיוון שאני אומנית שעוסקת בכפתורים, ומבין כל החפצים הוא קיבל כפתור אחד. בעקבות זה עשיתי יצירה על רמלה, על 3,700 חיילים שנקברו במלחמת העולם הראשונה, ובין היתר כתבתי את מה שכתוב בחלק התחתון שהמשפחות אפשרו להם לכתוב את המשהו האישי. מצאתי בעיתונים את מה שהמשפחה כתבה באוסטרליה אחרי שהוא נהרג. אנחנו מקווים שהמוות שלך לא היה לשווא. עכשיו, כתבתי את כל המשפטים האלה, ובין היתר הכנסתי ציטוטים מתוך אלתרמן. אדם מבוגר וכן, ככה, בסוף ימיו, חכם אחד, מזמין את האנשים להגיד ממה העולם עשוי, מה הדברים הכי חשובים. והוא מונה את כל הדברים שאנשים עוברים בחיים, ובסוף, כשהוא ממש על ערס דווי, אומר צלחות, צירים וכו', ונעצים וכפתורים. זה מאוד מתחבר לזה שבעצם מה שנשאר לך בסוף זה הכפתור ומה שעושים לך לזיכרון. עכשיו, שנה שעברה הסרטנו משהו, אני שולחת לו כל שנה את זה שאנשים עומדים, בגלל זה ביקשתי שתבואו לכאן, אני שולחת לו כל שנה את זה שעומדים אנשים ליד הקבר של האח הצעיר של סבא שלו לזיכרון לו. אז זה ג'ורג' נובל שלנו. אם תרצי,